טוב, אז מכיוון שהכתב שלי לא ממש ברור, מי שמתגעגע על הקול שלי מהיסטוריה של אמצעי התקשורת מוזמן לשבת להתרווח לו, להסתכל על המסמך הראשון שצירפתי ולשמוע את ההסבר. עיתונות הספורט בארצות הברית, ציר זמן. עכשיו זה מחולק לפי המודל של כספי. שלב הפריצה, שלב ההתמסדות, שלב ההתגוננות ושלב ההסתגלות. אז תסתכלו בצד שמאל, שלב הפריצה. שלב הפריצה למי שלא זוכר זה הופעת אמצעי תקשורת חדש, מעוררת עניין והזנחת אמצעי תקשורת אחר. אז ב-1862 היה את כתב הספורט הראשון, שבעצם כיסה תחרויות בייסבול בניו יורק. ב-1870, ממש 8 שנים אחר כך, הייתה כבר כתבת הספורט הראשונה. אחר כך ב-1889 מוקמת מחלקת הספורט הראשונה בעיתון יומי, כלומר שכל יום אנחנו בעצם עדים למחלקת ספורט בעיתון. ממש 3 שנים אחר כך, ב-1892, אנחנו רואים כבר מחלקת נפרדת למרבית העיתונים בארצות הברית שמוקדשת כמובן לספורט, כלומר מרבית העיתונים כבר בעלי מחלקת ספורט נפרדת. עכשיו אנחנו עוברים לשלב ההתמסדות. אז בתחילת המאה ה-20, ב-1900 ואילך, בחלק הראשון של המאה ה-20, אנחנו בעצם רואים עיתונות ספורט שהולכת ופורחת. אבל מה שקורה לנו ב-1929 זה, למרות הפריחה של העיתונות, יש לנו את המשבר הכלכלי הגדול בארצות הברית. מה שקורה במשבר הכלכלי הגדול זה קיצוץ חלקו של הספורט מהעיתון, כלומר שאין יותר ספורט בעיתון, ועוד יותר מה שמאפיל על העיתון זה הקמת הרדיו בערך בשנים האלה. במהלך שנות ה-30 בעצם נמשך הקיצוץ עד להשקתה של סוכנות הידיעות AP, Associated Press, הפיכת מעמד הספורט לחלק אינטגרלי מחדשות היום. כל זה קורה בשלב ההתמסדות. בשלב ההתמסדות, אני מזכירה לכם, אמצעי התקשורת משתלב במרקם החברתי, ממלא תפקידים ויוצר תלות. תלות של אנשים בעיתון, תלות של אנשים בעיתון בחלק של הספורט. בשלב זה אנשים משתמשים במוצר ברמה היומיומית. אז מה שקרה לנו בשלב ההתמסדות, היה לנו קיצוץ ניכר, הייתה לנו ירידה ניכרת, ואחר כך יצא סוכנות הידיעות Associated Press, שבעצם הפכה את מעמד העיתון לחלק אינטגרלי מחדשות היום. אנחנו עוברים לשלב ההתגננות, שבעצם מדיום חדש מופיע, כמו רדיו וטלוויזיה, מה שקרה באמת עכשיו, ושאר המדיומים מנסים לשרוד מולו. שאר המדיומים הקיימים שכבר התמסדו, מנסים להתגונן אל מול האמצעי החדש, שכן יש סכנה שהוא יעלים אותם. אוקיי? אם אותם אמצעים באמת עונים על אותם הצרכים, הם לא יעשו התאמה, אז הם פשוט ייעלמו, כי אין צורך בשני מוצרים שעונים על צורך אחד. אז בשלב ההתגוננות שלנו זה בערך מ-1940 עד 1980, משהו כזה, יש לנו את התפתחות הרדיו והטלוויזיה שמאלצים את העיתונות, את עיתונות הספורט במיוחד, להשתנות. אוקיי? סיקור החדשות המיידי בעצם הופך להרחבה ולניתוח חדשותי, מתן פרשנות ולא סיקור מיידי ודיווח. עכשיו, חוץ מזה יש לנו פנייה לקהל הספציפי במגזינים, בגלל שהטלוויזיה פונה להמונים, אז העיתון החליט לפנות לקהל הספציפי במגזינים, וזה מה שמאפשר מכירת פרסומות ממוקדות. אוקיי? אנחנו רואים שימוש נבון ומוצלח ביתרונות של המדיום, ביתרונות של העיתון, במיוחד בדגש על הספורט. אחר כך עוברים לשלב ההסתגלות, שזהו השלב האחרון, שזה בעצם כל אחד מסתגל לתפקיד ולנישה שלו. חלוקת תפקידים מחודשת בין האמצעים השונים, כל אמצעי תקשורת יודע מהו תפקידו, והוא שומר על הנישה המסוימת שלו. למשל, הדגמתי פה דוגמה, רדיו, נגיד, הוא יכול להתמקד בדיון, טלוויזיה יכולה להתמקד במיידיות, ועיתון יכול להתמקד בניתוח ובפרשנות. עיתונות הספורט הכתובה, אשר שינתה את עצמה, פשוט מסתגלת לתפקידיה החדשים. אוקיי. תעברו בבקשה איתי לדף המצורף השני ובואו נעשה חזרה קצרה. שימו לב לציר הזמן שלנו. אז בעצם יש לנו עלייה מאוד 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 גדולה שמסמנת לנו את שלב הפריצה. אז יש לנו את כתב הספורט הראשון, את כתבת הספורט הראשונה, את מחלקת הספורט הראשונה, ולרוב העיתונים כבר יש מחלקות ספורט, ובערך עד 1920 עיתונות הספורט הולכת ופורחת, ואז ב-1929 זה נתקע. אופה, יש לנו את המשבר הכלכלי הגדול, מה שגורם לירידה בציר, קיצוץ במהלך שנות ה-30 בעיתונות, בעיתונות הספורט בכל העיתונים, עד שבעצם אנחנו נתקלים בסוכנות הידיעות AP, שהופכת את מעמד הספורט לחלק אינטגרלי מחדשות היום. ואז אנחנו באמת רואים איזה קצת עלייה, התרחבות 4 ענפי ספורט באמת גדולים ועיקריים, שזה הבייסבול, פוטבול, כדורסל והוקי, שממש תורמת לביסוס מעמד הספורט בעיתונות.
השלב המבעבע פה שאתם רואים זה שלב ההתגוננות, זה בעצם שינוי בעיתונות הספורט הכתובה, אין מה לעשות, הרדיו והטלוויזיה הכריחו את עיתונות הספורט הכתובה להשתנות, מסיקור מיידי לפרשנות, ניתוח והרחבה. כזכור לכם, זה ניצול יעיל של המדיום העיתונאי, כאן נכנס באמת גם החלק של הפרסום. ובאמת יש לנו את השלב שזה מגיע לאיזון, השלב האחרון, שזה שלב ההסתגלות. העיתונות מסתגלת לתפקידיה החדשים, וכמובן תופס 25% מהעיתון, שזה הסתגלות לא רעה בכלל. טוב, אני מקווה שלכולכם משעמם כמוני, ונתמודד עם זה ביחד. תהיו חזקים ובהצלחה.